ומתי קוראים את שמע בערבין? הגמרא בעצם שואלת על זה, תנא היכא קאי דיקטני, ממתי ותו, מה ישנה? או מה ישנה? לא, אתה לא מפסק את זה נכון. אתה צריך לקרוא ככה. תנא היכא קאי, דיקטני ממתי. כלומר, איפה התנא עומד? איך הוא בכלל יודע שצריך לקרוא קריאת שמע בערבין? ותו, שזו שאלה נוספת. מה ישנה דתני? בערבית ברשע לתני, לשחרית ברשע. שזה... אני לא מבין מה הבעיה. אתה בטוח שקאי זה עומד? אולי זה לומד? קאי לומד? יכול להיות. רגע. קאי, מתי, ותו, מה ישנה דתני? טוב, אולי נלמד משהו אחר. לא בא לגמרא. כן. אפשר ללמוד פרשת שבוע. אוקיי. מה הפרשה?